יום חמישי, 8/7, שבוע לפני תאריך הלידה המשורר. התוכניות לסוף השבוע ולתחילת השבוע שלאחר רב היו ברורות. יום שישי יוקדש לקניית ארון לילדה. יום ראשון יוקדש להערכת משקל אחרונה וסיור בחדר לידה בלניאדו. מירב הודיעה לי שהזמינה אוכל ממסעדה יהודית ליום שישי. תחילה אמרה לי שהגיעו בסביבות 10-11 בבוקר. אמרתי לה, 10-11, מתי נספיק לקנות ארון? אמרה לי, מקסימום תלך לקנות. שלח לי צילום, אני אשר. לא כל כך אהבתי את הרעיון. אחרי שמירב ביקשה להקדים, לפתע אני מקבל טלפון. בטלפון מתקשרים מהמסעדה, הם אומרים שיוכלו להגיע ב7 בבוקר, והם רק ביקשו לוודא שיפתחו להם, בשעה מוקדמת כזאת. הבטחתי. מירב ביקשה לוודא איתי שהכל מספיק מוקדם ביום חופש לפתוח להם. אמרתי לה, אל תדאגי, העיקר ש... שלמה רוצים אותה. בצהריים מירב מודיעה לי על התפתחויות. ליאת הפונדקאית מוסרת שהיא מרגישה צירונים והציעה למירב להתחיל לארוז ליתר ביטחון. בדיקה מהירה בגוגל, בכל זאת דוקטור, מביאה אותי למסקנה שמדובר בצירי דמה. התקשרתי חזרה למירב ובביטחון הרגעתי אותה. למרות זאת, אם הגענו הביתה, מירב החלה לארוז את הטרולי והכניסה על הכביסה את הבגדים החדשים שקנתה לילדה. אני לא עשיתי דבר. לקראת הערב התפתחות נוספת. אסנת הדולה הודיעה שהם החליטו ליתר ביטחון לקפוץ לניאדו לבדיקה. תישארו בינתיים בבית, נעדכן אתכם, היא כתבה. לקראת השעה 10 בערב הצעתי למירב שאני אלך לישון, אבל מירב לא הייתה רגועה. אין כלום אמרתי, ניסיתי לשכנע אותה לישון. אחרי חצי שעה הגיעה הודעה מאסנת. שחררו אותה הביתה הודיעה, ואני אמרתי למירב, אמרתי לך. הלכנו שנינו לישון, בכל זאת אני צריך להתעורר מחר מוקדם בבוקר בשביל לפתוח לשליח של המסעדה. יום שישי, 4:50 לפנות בוקר, הטלפון מצלצל. יניר בעלה של ליאת על הקו. אני נותן את הטלפון למירב, שהודיע לי מיד, יוצאים. אני שומעת אותה נאנחת ברקע כל כמה שניים. הכנתי במהירות תיק עם מכנסיים קצרים, משחת שיניים, 2 תחתונים ו2 חולצות. אף אחד לא סיפר לי שבלידה מוקדמת נשארים עוד לילה בבית חולים. אל תשאלו איך הסתדרתי בסוף. מירב לקחה את הבגדים שעדיין היו רטובים, הכניסה לטרולי. 2 שלוקים מקפה מהיר עולים לרכב, שבמקרה היה מתודלק. בחוץ שקט מוחלט. אני לא זוכר על מה דיברנו בכלל. כן, שאלתי את מירב. תגידי, מה עם ההזמנה מהמסעדה? כפרות האוכל, היא אומרת, יהיה בסדר. לקראת סוף הנסיעה, אסנת התקנה את מירב שהם במיון יולדות. שעה 6:31, החתמתי כרטיס חניה בלניאדו, רצנו למחלקת יולדות. מזל שהקשבנו לעצה של אסנת הדולה, וערכנו היכרות מוקדמת עם המחלקה כמה שבועות קודם, לעולם לא נדע כמה דקות חשובות חסכנו בתהליך הזה. אף אחד לא עצר אותנו בכניסה לחדר היולדות. אחרי התברברות קצרה, הגענו סמוך לחדר מספר 12. מיד שמעתי זעקות כאב. זה היה נשמע לי כמו קול של גבר. לרגע חשבתי שהגענו בטעות לחדר של גבר פצוע. מסתבר שליאת הייתה צרודה בימים האחרונים. מאוחר יותר נזכרתי שהזהירה מראש את מירב שהיא מהצועקות. אחות הכניסה את מירב לחדר במהירות. בשלב הזה אני לא זוכר מה קרה. דקה או שניים לאחר מכן, אני שומע מחוץ לחדר את מירב פוצחת בצרור ברכות מרגש. כמה את יפה, היא אמרה. לרגע לא הבנתי למי היא מתכוונת. לא הבנתי למי היא מתכוונת. לפתע אני מבחין מימיני באחות שיוצאת מהחדר. למרות שהיא הייתה נמוכה ממני בראש, לא יכולתי שלא להבחין בדמעות שבעיניה. היא לא אמרה מילה. לפתע מי שהיא אמרה, זה האבא. שוב אני לא זוכר מה קרה. זה יותר מאוחר עם הפונדקאית שחזרתי את הדקות החסרות. כמה דקות אחר כך אני זוכר את עצמי יושב בקורסה, מחזיק את יעל ומלטף את ראשה. נדמה לי שהיא ישנה. מירב ישבה מולי, לא זוכר מה אמרתי למירב ומה היא אמרה לי. ליד שכבה מאחור חצי מעולפת והושיטה לי יד. הושט יד לאחור ולחצתי את ידה. אני ומירב הצטלמנו עם יעל, אחר כך עם ליאת ואסנת. התיישבתי שוב על הקורסה, ואז הטלפון צלצל. יצאתי מהחדר.
זה היה שליח מהמסעדה. עומדים בזמנים אחרי, מילה זה מילה. הוא ביקש לוודא שאנחנו בבית. תשאיר את האוכל ליד הדלת, זה היה בכל זאת קורונה, זה היה מקובל. תשאיר את האוכל ליד הדלת, אני מיד יורד, עניתי לו. בכל זאת קורונה. לבקשתי, מירב התקשרה לדוד אחיה שיקח את המשלוח. לא לפני שבישרה לו, אותה בשורה משמחת. כשסיפרנו לו את זה אחרי זה, גם מקריאים להם את אותו דבר, אז הוא גם סיפר שברוב התרגשות, הוא גר פה בקסטל, ברוב התרגשות הוא נסע לקחת את האוכל, ובטעות היא נסעה לאבו גוש ברוב התרגשות. אבל בסופו של דבר האוכל הגיע, והכל בסדר, וכשחזרנו אז לקחנו אותה והיה לנו כמה הם לאכול. מה? ארונית, לא הייתה צריכה? מה? ארונית. לא, היו צריכים לקנות את הארון. הם היו אומרים לקנות, הנה לא, לקחתי. נשארתם שם עוד לילה?